בעזרת השם נעשה ונצליח בסייעתא דשמיא. אנחנו בשיעור נוסף של חוכמת שלמה, משלי פרק ג', פסוק כף. אומר שלמה המלך, בדעתו תהומות נבקעו ושחקים ירעפו טל. כאן אנחנו מדברים עדיין על כל תהליך הבריאה. כל תהליך הבריאה האלוקית שהייתה בבחינה כזאת של דרך חוכמה ודרך תבונה שהקדוש ברוך הוא ברא, כמו שלמדנו בשיעור הקודם, אז כאן הוא בא ומזכיר ואומר, בדעתו תאומות נבקע, ובדעתו הכוונה ברצונו, ברגע שהקדוש ברוך הוא חשב על משהו, ברגע שהקדוש ברוך הוא תכנן משהו, אז תאומות נבקעו. תאומות זה מעיינות תאום רבה שעליהם נשתת העולם, וברגע שהקדוש ברוך הוא ברא עליהם את העולם, אז הם נמצאים שם במקומם, וברגע שהקדוש ברוך הוא רוצה שהם יבקעו, זאת אומרת שיצאו מים, קורה, יוצא. ושחקים ירעפו טל. שחקים זה כינוי לעננים. יש כמה וכמה שמות לרקיע. שבעה שמות לרקיעים, שבעה רקיעים, אחד מהם שחקים. חז"ל אומרים בגמרא בחגי על המקום שחקים, כי במקום הזה שוחקים מן לצדיקים. מאבדים להם את המאכל של המלאכים, לחם אברים מעשה איש, עושים את זה כאילו קצת גשמי, כדי שיוכל לרדת לצדיקים. זה מה שהיה בדור המדבר וכו'. אז שחקים זה כינוי לרקיע ששם יורד השפע לעולם, ולכן כאן הוא בא והגדיר, ושחקים ירעפו טל. טל זה תמיד טוב. לכן אנחנו אומרים בכל השנה, מוריד הטל. אין בעיה, אדם שומר בחורף, מוריד הטל, לא חוזר. כי טל הוא סימן ברכה לכל השנה. קיץ, חורף. אז כאן אנחנו באים ואומרים על ה... דברים האלוקיים, שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הבריאה הזאת של העולם היא בעצם בריאה קיומית להמשך העולם. ללא שיבקעו התאומות, ללא שיהיו הגשמים, לא יהיה בריאה. אבל מה? יש כאן גם רמז נוסף. רמז הנוסף הזה בעצם, כל המושג הזה, איך תהליך הגשמים נוצרים בטבע. כולם יודעים, מחזור המים בטבע. הים מתאדה, עדים, נהיים עננים, עננים יורדים. מתאדים בעצם מים מלוכים, עולים, כביכול נעלמים ויוצאים מים מתוקים. כל הנחלים זורמים אל הים והים איננו מלא. כל הזמן יש תהליך. למה הים איננו מלא? כי הכל מתאדה, עולה, יורד גשם, מתאדה, עולה, יורד גשם, וכן הלאה וכן הלאה. מאיפה זה מתחיל הגשם? מלמטה. מהידוד של המים. לא מתחיל גשם מלמעלה. גשם מלמטה. זה מה שכתוב כאן, קודם כל בדעתו תהומות נבקעו למטה, ואז שחקים ירעפו טל. מה זה אומר? כתוב שתי פסוקים. הקדוש ברוך הוא אומר, שובו אליי ואשובה אליכם. אנחנו אומרים, השיבנו השם אליך ונשובה. מי צריך להתחיל? אנחנו, הקדוש ברוך הוא. אנחנו אומרים, השיבנו, אתה תשיב אותנו. אתה תתחיל. מנגד, הקדוש ברוך הוא אומר, שובו אליי, אתם תשובו. אז ככה, בכל תהליך הגאולה, כל פעם שעם ישראל נגאלו, זה היה נקרא התערותא דלעילא. מה זה התערותא דלעילא? מהשמיים. במצרים הם לא היו צדיקים. נגאלו. למה? הקדוש ברוך הוא החליט לגאול אותם. ועד עירום ועריה, לא היה להם זכויות. נכון? אותו דבר. אפילו בנס של פורים, שכביכול כן היה להם איזה משהו זכויות, אבל עדיין זה היה על אבון מסוים. אנחנו נהנו מסעודתו של אחשוורוש, השתחוו לצלם, כל הדברים הללו.
ולכן כל הגאולות הללו שהיו רק מהתערותא דלילא, אין להם קיום. זה גאולה פרטית. כתוב בספרים הקדושים שלפני בועת הגאולה, למה מתעכבת הגאולה? כי צריך שזה התערותא דלתתא. הכוונה מאיתנו. כל זמן שאני התערותא דלתתא, אין גאולה, כי זה, הקדוש ברוך אומר, צריך שזה יהיה גאולת עולם. גאל ישראל זה בגאולת עולמים, לא רק משהו ספציפי. לכן בעצם הפסוק הזה גם רומז על כל תהליך הגאולה, של בדעתו תאומות נפקע ושחקים ירפו טל, שתסתכל איך כל תהליך המים בטבע, מים זה בעצם, מים זה מושג שנמשל לתורה, מים זה מושג שרומז על החוכמה, רומז על החיים, רומז על השפע וכו' וכו'. ולכן, אדם צריך לדעת, קודם כל אני אשתנה, קודם כל נחזור בתשובה, ובעזרת השם, ממילא, שחקים ירפו טל ויהיה שפע עלינו ועל כל קהל הדעת בית ישראל. אמן. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה. שבכל אשר יפנו, ישכילו ויצליחו. יזכו עוד לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן.